בואי נעשה סקירה מהירה על האלמנטים שמשפיעים על ירידה במשקל. מוכנה? 1. האם יש לך 3 ארוחות מסודרות ביום? ארוחות שמאוזנות, שהן לא על הדרך, את יושבת, את אוכלת, לא נשנושי בעיניים, אלא ארוחות מסודרות. 2. האם את שותה מספיק מים? הרבה פעמים יכול להיות מצב שאת הולכת לאכול ובעצם את צמאה, אז תבחני את עצמך. 3. האם את יודעת לזהות את נקודת השובע שלך ולעצור, להפסיק לאכול באותה נקודה? יש מצבים שבהם אנחנו באמת יודעות ומרגישות שאנחנו כבר שבעות, אבל אנחנו לא רוצות לעצור שם. לזה יש אלמנטים רגשיים שעליהם אני אעשה סרטון אחר. 4. האם יש לך מספיק שעות שינה? לא צריך להדגיש את החשיבות של זה על הירידה במשקל. 5. תנועה. לא, את לא חייבת לעשות ספורט, אבל כדאי שתהיי לפחות 20 דקות, חצי שעה ביום בתנועה.